יום שישי ה-12 לאפריל, צהריים, הכניסה לכפר איזבט אביב חסומה בגלל מחסום של הצבא. שבועיים סגרו עלינו הכביש בו, הכניסת הכפר, בלי סיבה. סגרו את הכביש אחרי צהריים, סגרו אותו לכל הלילה. עשו הלחץ הזה, איך אנחנו ראינו עכשיו. כל היום הם עושים בלגן לאנשים. הם רק מפריעים לאנשים, סתם. בין שלוש שבועות הם סגרו, שער עזון סגרו אותו מהחוץ, בפרטון. עכשיו אין כניסה. הנקודה הזה, מבו אנחנו נעבור לכל האזור. לא רק לאזבט טביב או לעזון. אתה מבו אתה תעבור לטול כרם, תעבור לסלפית, תעבור לכל השטח באזור שלנו.